פסח. כל מלאכה לא יעשה בהם. ראשון של פסח, שביעי של פסח. הם ימים טובים. כל מלאכה לא יעשה בהם. לא כתוב למלאכה לא תעשה בהם. סמכו רבותינו מכאן אסמכתא שאסור לומר לגוי שיעשה את זה. לא יעשה בהם. לא אתה ולא תאמר לגוי שיעשה את זה. הוא אומר, לא תעשה, אתה לא תעשה. אבל אמר לגוי. אבל פה לא יעשה בהם. זה הדיוק של הפסוק. וכיוון שאסור לומר לגוי שיעשה לו מלאכה, רק גזרו בזנו עוד סייג לזה. כמו שזה אסמכתא. מה הסייג? אפילו גוי שהדליק נר בשביל ישראל אסור. גזרה שמי אומר לו. הוא הדליק נר בשביל שיהנה ישראל. הוא לא אמר לו. הוא מעצמו עשה. גזרה שמי אומר לו. גזרה לגזרה לגזרה אינן. אבו אסמכתא. יסיים הבא פסוק. כאילו זה לא ראית. לכן אפילו הגוי עשה מעצמו, בא ודיק נר לעצמו, אסור יהודי אין לפמנו. כי כל דבר, כל מלאכה, לא רק נר. נגיד למשל, בא גוי ונטע אוהל. והאור החם, שמש חמה או מטר, והיהודי הזה יושב מסכן ומצוות. זה הגוי, עשה לו אוהל, עשה אוהל. אסור לו לשבת שם, הוא נהנה מזה. הוא מגן עליו מהמטר, כן, זה נהנה. אפילו הגוי עשה בעצמו, לא אמר לו כלום. אסור. אבל אם הגוי עשה בשביל עצמו, בשביל הגוי, הוא היה סופר מהמטר. הרך עשה אוהל, וישב שם בתוך האוהל. היהודים מותרו להיכנס. למה? מה עשה בשביל עצמו? מה? אז מה יש? לא עשה בשבילי, עשה מותר. גם נר, עם הדיק של עצמו. לא בשביל היהודי. היה חושך, בא הוא, הדיק את החשמל, הדיק את האור. אם עשה את זה בשביל עצמו, זה מותר. מותר ליהודי לעניין ממנו. איך למשל, בגמרא כתוב, היה גוי אחד, נכנס לאולם, היה שם יושב מר שמואל, היה מורה. כן, היה שם, היה חושך. הוא בא הדליק נר, להשתמש. היהודי, מר שמואל, לא רע, לא ערב לו, שמדליק. הפך את הגב שלו, שלא יהנה מהנר. אחר כך פסום, הוא נוסע עיניו רואה, שהוא הלך, הביא מכתב והיה קורא בו. הבין, זה עושה בשביל עצמו. אז זהו, מותר, יחזיר את פעם את פעניו. כשהוא עושה בשביל עצמו, זה מותר לישראל לענות. ולא זרים עוד גזרה, לא עושים. אם עשה בשביל ישראל, אסור. עשה בשביל עצמו, בשביל הגוי, מותר. אבל יש הפרש בין אם זה אסור דאורייתא או דרבנן. מה למשל? יש לנו דין, גוי שהביא דורון לישראל, מתנה. הביא לו מתנה לישראל. הוא עבר דרך רשות הרבים. היה זנם, לפני עירוב, אם אין עירוב, זה רשות הרבים. הוא עבר רשות הרבים והביא לו את הדבר הזה. הוא עשה מלאכה דאורייתא, הוצאה, פשוט רשות דאורייתא, והביא לו את זה לישראל. היהודי אסור ליהנות ממנו, על מוצאי שבת. וגם לאיש אחר, הוא הביא בשביל ראובן, גם שמעון אסור לו. אסור כולה, לכל עלמא. אבל אם עזה היה אסור דרבנן, משהו דרבנן, יש עירוב. אבל הוא הביא את זה חוץ מתחום. תחום זה מדרבנן. הפעם אמר, צחוק צעיר זה תחום.
אם מביא חוץ ואתה פעמה, הביא אותו במכוני שלו, הביא אותו אלוב, אבל זה עשו דרבנן. אני יודע מה אתה רוצה לבוא במכונית, שיכול לבוא ברגל, אבל הביא את זה בדרבנן. הביא בתחום, חוץ בתחום, תחום אי אפשר. אז הוא עשה עשו דרבנן. הגוי לא מצופי על שבת, אבל כבר שעשה עשו דרבנן, אסור לו להיותו שיהודי שיביא לו. ליהודי אחר מותר. זה נעשה מחשבתו של הגוי. אז לכן, אותו יהודי עצמו אסור, יהודי לאחר מותר. למה? שאסור שעשה אסור דרבנן של היהודי. חוץ התחום. וכן בכל המצוות ככה. אם זה דאורייתא, עשה בשביל יהודי, יעשב של יהודי זה, אסור לכל היהודים. אבל זה סוד הרבנן, יעשב של יהודי זה, מותר יהודי אחר. הרמ"א כותב, כשם שאסור לומר לגוי לעשות, אסור לרמוז לו שיעשה. כן, אפילו רמז אסור. אבל כנסת גדולה מספר מורו ורבו, הגאון רבי יוסף מטרני, מרימת, היה גאון גדול, כן, מספר שהיה יושב ולומד, הנרות שלהם היו מעלים למעלה, מעלים מכוסים ואפר, נחלש האור, נעשה האור חלש. קורא את המשרשת שלו, את הגויה. אומר לה, תראי, הנר לא מאיר יפה. נוצא ללמוד. מה היא? יש לה ידיים של פלדה. עושה ככה ביד שלה, הוציאה את כל הפחם למעלה, והנר מאיר יפה. הוא לומד. בא הגאון יעבד, בקשה על זה. איך עושה דבר כזה? הלא אמר הרמה, אפילו לרמוז נסור, הוא פה רומז לה, הנר לא מאיר יפה, היא מבינה. מה זה לא אומר את זה? שלא לא ככה, שיש פחם, עושה פחם. היא עושה ככה, מוצא את הפחם. אז הוא אמר לה, אז זה העירה את העדר. אז זה מערכה הדהרה איתה. איך עשה ככה? הוא מקשה. אותו דבר יש מחלוקת באחרונים. רבנו הרב חידה עליו שלום הביא שחברו רבנו אליהו ישראל בספר כל אליהו כתב כמו הדברים האלה מותר לומר הנר המאיר יפה והבאה שפחה מכסה את האור ובכן הזה הוא מקשה עליו לחידה איך? הרמ"א כתב שאסור לרמוז זה רמז אבל באו אחרונים טובים והחלקו, חלקו בדבר. יש שני מיני רמזים. יש רמזים נוכח, יש רמזים ככה, מסר. נוכח איך? אומר לו, שמע, תקניח את הטוב החולם שלך. הגוי מבין. חותם שלא נקי, מה הוא רוצה ממנו? מן החותם? חותם של הנר. זה אומר לו, סוד צבוי, קניח את החותם שלך. זה רמז כזה שאסור. אבל הוא אומר, הנר לא מאיר יפה. הוא אמר לו, זה דבר על הנר? רק אמר לו שהוא לא מאיר יפה. זה מותר. יש רמז ויש רמז. ככה לקחו האחרונים. עוד תרצו אחרונים. דבר שהוא לא יכול היהודי בשום אופן לעשות, זה הנאה גמורה, זה אסור. אבל אם יכול, בשעת הדחק להשתמש. זה הנר היה יכול להשתמש. נכון שהיה קצת חשבוך, אבל הוא מתאמץ, יכול לקרוא. לא נחמד לגמרי. הוא בא ואומר, הנר לא מאיר יפה,
והיא עושה ככה, קורא ברווח ולא בצער. זה מותר. כמו שיכול בלב אחי, להשתמש לאורו של הנר. רק זה עשה שיהיה משופר יותר. כשהיה חושך לגמרי, הוא בא עושה, זה בעיה, זה הנאה. אבל בשקל היה נר מאיר, רק היה חשוך מעט. והוא אדם מתאמץ, יכול עדיין יכול לקרוא. בא גוי, מאיר זה יפה, הוא קורא ברווח, יושב כייף ולומד. זה מותר. כמה חידוקים יש בדבר שזה מותר. עלית כולנה. בספר פני אריה, שגאון אחד לפני 200 שנה, הוא אומר, נראה לי שכל דבר שהוא של מצווה, לימוד תורה למשל, לא עד ואמרו לא יהנה ממנו ישראל, לא יהנה דבר אחר, דבר שרוצה לאכול, לשתות, לבלע, מחפש אוכל, אבל זה אסור, זה הנאה. אבל ללמוד תורה, מצוות לא ליהנות איתנו. אנחנו נותן לנו מצוות, ושנינו בעולם הזה. נכון שהתורה משמחת לב, פקודי השם ישרים משמח לב. אבל אנחנו לא נותן את הקדוש ברוך הוא בשביל התורה שנשמח, שאין לך רוח לפניו, אז כמובן אנחנו בתורה. כן, לא בשבילנו, זה דקת שמו, לימוד תורה זה מצווה, מצוות לא לענות אותנו, זה לא בכלל הגזרה. הגזרה הייתה הדבר של הנאה אחרת, שהוא צריך ללכת לפה להביא דבר זחפת, במקום חשוך, לא יכול להביא את זה. כשיש אור, הוא רואה, הוא מביא את זה. אז אני נהנה ממנו. אבל משקל כאן, שהוא לא נהנה מהדבר. הוא נומד תורה. תורה לא נוקש מהנאה. ראייה לדבר, ברחוב נדרים. והאדם שנשמע, לא יהנה מחברו. כך אמר, היה כעס עליו, נשמע שהוא לא יהנה מחברו. וחברו הוא תמיד חכם, שהוא יודע ללמוד, מותר ללמד אותו תורה. ללמד אותו מקרא, משנה, גמרא, ולמד גמרא, והוא נהנה. ללמוד גמרא, נמד, נשמח. למה זה תורה לא נהנות איתנו. זה תורה, זה מצווה. לעשות מצווה, לא, לא, זה לא קשור הנאה. הוא נשמע שלא יהנה, זה לא הנאה. זה תורה, התורה חייבה. לכן זה מותר, זה חידוש. שמע שבוען, זה דבר חמור. אף אחד כן. מותר להנות בין שהתורה לא נחשבת בכלל הנאה. אז גם פה, לא יהנה ממנו ישראל, לא יהנה, זה בתורה. ללמוד תורה הם זקנו. עכשיו יסבכו באיזה קהילות, שהיה גוי בא, מודיעים לו מראש. בכל יום שבת, לא רוצים להדליק שיר כל הנרות דלוקים, לא משנה מוצאות דווקא, יכול לפעול שריפה, דליקה. לכן, בלילה הוא בא ומחבא את כל האורות. אחרי שגמרו ערבית, הולכים, ובא הוא מחבא. בבוקר קמים מוקדם, פלל בנס חמה, אבל זה אין חושך. כשמתחילים את התפילה שעה לפני נס חמה, חושך. והוא מניק את האורות, מתפללים. תפילה זה לא, לא עושה, הנאה שלו, זה הנאה של הקדוש ברוך הוא. וזה לא אמרו, לא נאמרת אתנו. באמת, הרבה דברו על הדבר הזה. והמתקנה שזה, אם זה תפילה או תורה, לא ליהנות איתנו, זה לא הנאה. זה מותר. מה שאסור, הנאה גשמית,
לא עונה רוחנית. אבל יש עוד דבר, הגאון מרשדם, רבנו שמועד דימודנה, זה הגאון גדול, בדורו של מרן, והיה רוסה, יש לו חפץ בחדר השני, חדר השני, אין שם נרות, חשוך, חושך, והיה רוצה, איזה ספר שם, יש ספרייה, ולך שם הספר, הוא רוצה את זה. הוא לא יודע, לא יכול למצוא את זה בחושך, לא יכול למצוא את זה. הוא קורא שפחה שלו, הוא היה. שמעי, תביא לי את החפץ הזה. יש שם איזה בורנטה, יש שם איזה כיפה. תביא לי את זה. היא נכנסת, חושך, נראה, היא מדליקה. שדרות איפה, היא גויה. היא מדליקה, לא? היא הוציאה. אחרי שהדליקה, ואחריה, היי, תעזבי את זה, תחי, תכי בחוץ. הכושי עשה את שלו, כושי יכול ללכת. הוא נכנס לפנים, יושב ונומד. היא הדליקה בשביל עצמה, לא בשבילה. היא יוצאה לקחת את הכיפה, את זה, משתחפת. כן, נוסע שהוא משתמש ב... תחבולה שהיא תעשה בשביל עצמה והוא אגב ישתמש בזה. הוא אומר לה, לכי למטבח, תעשי את הכלים. טוב, נכנסת, מטבח חשוך, אין אור. בדיקה את הנור, משתמש. איך תוכל לאחות לנקות את הכלים? והיא נכנסת, והוא נכנס אחריה תוך המטבח. יושב שם, ולומד תורה. ולומד, הוא עושה כל מה שהוא רוצה. למה? אני, היא לא יודעת כמה שבילי. היא יודעת כמה שבילה. אפילו שהכלים שלו, נעשה בשבילו, אבל זה העבודה שלה. זה שפחה. היא משרתת. מקבלת על זה כסף. היא עושה בשביל בשביל המשכורת שלה. היא לא עושה בשבילו. הדליק את החשמל. והוא בא, דלוק, יאללה, לכי החוצה, לכי, לכי, יאללה, נשב ולמד תורה, נעשה ככה. זה כל זה, רמזים כאלה מותרים. מלבד מה שאמרתי, התורה זה בכלל הנאה. תורה זה בכלל לעשות מהרוח לקדוש ברוך הוא. לכן זה מותר. אמרתי לעשות אוהל גוי, שיעשה לו אוהל שיגן עליו מהמטר או מהחמה שהיא קודרת, אז זה אסור. יאמר לו לגוי תעשה לי אוהל, אסור. אבל אוהל נקרא שהוא עושה ממש אוהל שמונח על יתידותיו. יש לו יתידות וישמע עליו. אבל לא נקרא אוהל אם זה אוהל שמחזיק בידו כל הזמן. למשל, בשמחת תורה נוהגים שהילדים עונים בספר תורה. עונים כל בבית אחת, אי אפשר לעשות תורה ציבור. יש 10 ילדים, כולם מביאים אותם. הגדול שבהם מברך, והחזן קורא לו בתורה, וכולם מברכים. אבל נוהגים שהברכה תהיה כוללת לכולם, פרסים עליהם טלית. אנשים מחזקים את הטלית בידם, עד שיגמרו את הקריאה. עושה להם משום ברך, והולכים. מקפלים את הטלית. זה קם, זה רב, זה אוהל. מכסה את ראשם, זה אוהל. התשובה על זה, אוהל לא נקרא דבר שאתה מחזיק אותו ביד. זה לא כשמו אוהל. אוהל, אתה מניח אותו כמו בניין, ואתה יושב תחתיו. זה אוהל. אבל התפוס ביד, להעיל עליהם, הוא לא מתכוון לאוהל.
מתכוון לשם שמחה. כן, כשתופסים אותו ביד, כל דבר שעושים אותו ביד, זה נקרא שם האוהל. זה דווקא כמו תלית. מה עושים? תלית, מה עושים? שמענים. אבל לא ללמוד מזה הלכה למטריה. זה אדם לקחת מטריה ביד שלו, תופס אותה, הולך בגשם. יש גשם, נושא להגן עליו, יום שבת. זה אסור. כדי שהיא יציבה. מעלה יציבה. לא כמו תלית שהוא נחפף. אתה יהיה בצויה. לכן זה אסור. אסור לקחת מטריה בשבת בשביל להגיע עליו מהגשמים. ותראו אחרונים, אם יש לו גוי, שהגוי יסיע לו. ישים לו את המטריה על ראשו. זה יהיה מותר. מדרבנן. אבל בשעין כן, שהוא בעצמו יקח מטריה, זה אסור. אפילו שהגוי עושה בשביל לטובתו של היהודי, הוא עושה בשבילו, אף אפילו כן זה מותר. ואם יוצא להחמיר, יכין את המטריה פתוחה מערב שבת. שהגוי רק נושא אותה. אז לא עושה אוהל, כי יעשה, בפתיחתה של של המטריה, הוא עושה אותה שעה אוהל. נמצא שהוא עושה אוהל בשביל יהודי. לכן אמרתי, הוא, יש לו גוי שירים לו את המטריה, שילך את הבית כנסת, אז הוא עושה מערב שבת. בכין אותה פתוחה, לא פותח אותה בשבת, ואז נוסע עליה ומביאות. ויוסף חיים, עליו שלום, אומר, כתוב, לא עם הארץ חסיד. הוא מביא מעשה. מעשה היה, תמיד חכם, יהיה לו דירה, וקלתו עשה שבת אצלו. קלתו הייתה בעוטר תשעי. פתאום רגישה צירים, נוצא ללדת. באה עם הלדת, אמרה, קור עצום, מהר להדליק אש. היו המילדת, נעשה קור עצום מרגישה. כן, מיד להדליק לו, להדליק האש. ככה דין. מותר לחלל שבת בשביל חולה מסוכן. יולדת מסוכנת. שלושה ימים הראשונים היא מסכנה. לכן, הדליקו לה מדורה כמו דג לעומר. טוב, מדורה. מולו, מול הבית של הרב, היה גר אלחל עם הארץ. הוא רואה, גוי. ובסוף של הרב, עשו מדורה של דג לעומר. היי, שבת. והיה גשם, גשם שוטף יורד. מה עשה? הוא לא ידע, גם הארץ. לקח את המטריה שלו, ששלא יסיק אותו הגשם. פתח את המטריה, והלך בגשם, בא, שבת, איך אתם מדליקים אש? אמר לו הרב, טפש, טפש. אתה חושב שאנחנו בחיילי שבת? קלתי ילדה פה, והיא עשה אותה קור, לפני קרתו מי יעמוד? לכן היום אתה מוכרחת, להדליק לה את האש. אבל אתה, הטפש, שבאת להוכיח אותנו, פותחת מטריה, אז כתה אוהל, ועברת על 400 ופשוט רבים. וכשבאת פה, סגרת את המטריה. זה היה קצת עליה על הגשם, שחטת את זה. כמה עבורות עשית, בשביל לבוא להוכיח אותנו. לא עמרס חסיד. זה אדם צריך לדעת את כמו. לדעת שיהיה תתנהג. ואדם לא לומד תורה, זה עמרס. זה בור, לא יודע כלום. אם לומד תורה, יודעת. כל התורה שלנו, אשר עשיו אותם האדם, וחי בהם. לכן, כמה טוב שאדם ללמוד תורה, ללמוד הלכות שבת, יחזרו עליהם, לא משך פעם אחת, כדי שיכול לזכור, לדעת מה אסור, מה מותר, כל הדברים האלה.
כותב מרן, כיסא של פרקים, זה כיסא נוח. הוא מקופל ועמד בקרב. הוא רוצה לשבת עליו לנוח. מביא את היוצא, פותח אותו. זה כיסא של פרקים. הוא לא עשה דבר חדש. זה היה כיסא. מותר לו לפתוח אותו מיום שבת ולשבת עליו. זה כיסא של פרקים, זה קוראים אותו עכשיו כיסא נוח. הוא שוכב עליו, כיף. מותר. למה? הוא לא עשה עליו שום דבר. רק הכין אותו. זה לא דומה, לא דומה למטריה. זאת אומרת, גם מטריה. מה, אני פותח אותה, מה נהיה? לא, יש הפרש. שם, אדם שיושב על הכיסא, זה נוח, לא צריך להעביר שתחתיו. הוא יושב עליו, ולא צריך להעביר שתחתיו. המטריה, הוא מעיד עליו, כדי שיגן עליו, הוא צריך להעביר שתחתיה. יש הפרש, משתמש להעביר שתחתיה או לא? כך כותב הרשב"א. שכל דבר שכשמו אוהל, אוהל כדי להגן על מה שיש תחתיו. אבל מתחת הכיסא נוח, הוא לא צריך תחתיו, הוא יושב עליו, זה הכל. לכן יש הפרש בדבר. הנה עליו תורת אוהל, מותר לפתוח אותו. יש בעיה גגון של ילד. קודם כל, אגיד לכם עוד הלכה. זה שאמרו רבותינו, אסור לעשות אוהל בשבת. זה יהיה מדבר רבותינו. גזרה שמי עשה אוהל קבע. דווקא עשה אוהל, שאמרו רבותינו שאסור. דווקא אוהל שאדם משמש תחתיו. כתב הרשב"א. אם לא משתמש תחתיו, אז זה לא אוהל. כך זה כלל שכתב הרשב"א. אבל יש גגון של עגלה של ילד. איך אפשר בשבת, רוצה שמש בה, והילד סובל, תינוק. רוצה לחסות את הגגון. יש גגון, ימתח אותו, ויגן עליו מהשמש. וגם להביא שמחה, רשמה עליו, כדי שלא דונה לו רעה. לא שמש, לא מטר, נציל אותו. רוצה לנסוע, ללכת לאבא שלו, הולך לחמיו. ולוקחים את העגלה והולכים, ויש גשם. אז תינוק צריך לסבוב לגשם, רוצה לפתוח את הגגון, פה הוא נהנה מתחתיו. כן, יהיה אסור. אז מה העצה? כתוב בגמרא בערובין דווקוף. רב הונא היה לו דיר של כבשים, של עזים. בלילה היו צריכים אוויר. ביום היו נכנסות אותם מהשמש. חמה דורקת עליהם, וזה נכנסות. אז מה לעשות? איך יעשה בשביל האוהל? אם מכסה אותם ביום, זה אוהל. הוא מכסה אותם בשביל ינוח להם מהחמה, מהגשמים. כן, איך יעשה? בא אצל רבו. מה יעשה? אמר לו בני, תעשה את המחצלת למעלה. תשים אותה. ותמתח ממנה טפח. טפח זה אוהל. בהלכות טומאה וטהרה זה אוהל. תפתח טפח. 10 סנטימטר, לא יותר. תפתח ממנה, ומחר אתה צריך את כל המעצרת לגגל, תפתח את כולה. היא תוספת אוהל מותר. כבר היה אוהל, היה טפח. רק אתה פותח אותה, על פני כל פני הדיר, זה מותר. תוספת אוהל מותר. אז גם הגגון הזה ימתח מעט שיהיה פתוח.
לא היה כל ככה נפתח טבע 10 סנטימטר. מחר נפתח על כל הגגון ויעשו אותו. נאמן זה תוספת אוהל, בבית אוהל מותר מחיצה עם בדין אוהל. מחיצה אין לזה דין אוהל. לכן יש שמש מקם דרך החלון, נצא לפרוס וילון, יש שם נולאות, נצא לפרוס שם וילון, מותר. זה מחיצה, זה מחיצה להגן עליה מהשמש או ממטר. אין בזה שום דבר. למה? האסור הוא אוהל למעלה, גג. אבל שלמטה זה לא אוהל. מחיצה, מחיצות מותנו. רק מחיצה שמכשירה דבר, זה אסור. מה למשל? יש לו סוכה. סוכה צריך להיות 3 לפנות. אבל אין, רק 2 שם. שכח לעשים שלישית. בא מיום שלישית, מיום שמיים החג, סורים, טוב, מה עושה? עושה שם איזה דבר, כדי שיהיה מחיצה. איזה קני או איזה דבר שיהיה מחיצה. יהיו 3 לפנות. 3 לפנות, מכשיר אותה. זה אסור. אסור לעשות מחיצה כזאת. על ידי גוי מותר. נאמר לגוי שיעשה את זה, אין דבר. אבל יהודי, אסור לעשות מחיצה מפני שזה מכשיר. זו מחיצה מותרת, לא סתם מחיצה. זה עושה פעולה. נאמר הפרשת השבוע. פרשיות אלה מיוחדים במינם. עקר האמונה שלנו בפרשיות האלה. ומה תספר בעובדי מלך וידעתם כי אני השם. תכירו שאני השם. ואנחנו יודעים שתבח שמו הקדוש ברוך הוא. יודעים. צריך לדעת לא כמו הטפשים שאומרים שם עזב את הארץ. אומרים מלך יש לו צבא. הוא נוסע איזה דבר לעשות פקודה על חייל, הוא לא מדבר עם חייל. הוא מדבר עם הרמטכ"ל, מדבר עם שר הביטחון. יש לו אנשים גדולים. הוא מדבר עמהם והם מעבירים את הפקודה שלו. אז ככה הקדוש ברוך הוא, שבח שמו, הם מודים שיש הקדוש ברוך הוא. אבל יש לנו מעלה מלאכים, צרפים, חיות הקודש, כוכבים, מזלות, הם משלטים. לכן עובדים את השמש, את הירח, את הכוכבים, כוכב פלוני כך וכך, והם עובדים את הירח. מאמינים שיש הקדוש ברוך הוא, אבל יש לו שרים שמושלים בעולם. הקדוש ברוך הוא לא כבוד שלא יסתכל בנו, אנשים פשוטים. כך הכומרים של עבודי עבודה זרה מטיפים להם. זה יסוד של עבודה זרה. פה ראית, תרפי תראה את השמש והירח, מנדחתה והשתחוות עליהם, ועבדתם. תרזירה אותנו. מטיל להשם לבדו, מלכותו בכל משאלה, שלמה שמו, משגיח על התחתונים. הם הגויים אומרים, רב עקו גויים השם, על השמיים כבודו, רק על השמיים. אבל באמת, מי כשם אלוהינו, מגביל לשבת, משפילים לראות בשמיים ובארץ. מתקה בעניינים, בעיני פיקוחות על כל אדם. כמו שכתוב בירמיה הנביא, גדול העצה ורב העלייה, אשר עיניך פיקוחות על כל דרכי בני אדם, נותן את האיש כדרכיו, כפרים מעלליו.
זה יסוד האמונה שלנו. היסתר איזה מסתרים, ואני לא ראינו, וזה מכנס חדר חדרים. יעשה מה שיעשה. הכל כזה כזה הוא גלוי. אין דבר על הממך, ואין נסתר נגד עניך. כל רז, להניס לי. הכל כזה הוא רואה. השגות שכחה, על תחתונים. לא רק רואה. ושאני נוכח, כל מעשה זה יסתים לו. ושאם זה נוכל אחד, כפי מעשה. כשהיו ישראל במצרים, זה לעבורם משחק ויעקב. אלה באמונה, שכתוכו משגיח בריאותיו. הם נזרים כל המספות, כל המעשים הטובים, נזרים בדברים שאסורים. עוד נותן התורה, היו נזרים בכל. ולמדות ביניהם. באו אליהם מצרים, נפטר יוסף, ואחיו שבטים, ונשאר מנהיג להם, מנהיג אותם. התחילו מצרים לעטיף להם, השגעון שלהם. מה, זה כבוד של הקדוש ברוך הוא, שיסתכל בנו? אנחנו צרעים קטנים. יש לו מלאכים, צרפים, שמה. הוא נותן להם את הנקודות. אבל פה, מה אדם עושה? ושאינו מסתכל בו. לאט לאט, תוססו להם את האמונה. כמו שאמר רבותינו, מה אלו עבודה עבודה זרה, אלו עבודה עבודה זרה. נתנו להם, זה הכוכב, הוא המסוגל לדבר הזה, וזה כוכב כך. טעו אחריהם. ושם יתברך, היה צריך להחזיר את האמונה לעם ישראל. למה תדע? כי אני יושב בקרב הארץ, אני לא רק בשמיים, אני יושב בקרב הארץ, בכל מקום כתוב. פרעה הרשע היה חושד במשה ואהרון שעושה כשופים, שכל מה שעשה להם, דם, צפרדיע, זה אומר כשופים. נכון, אנחנו טועים שלא לא ידעו לעשות, אמר כן, הם נדונו בסטיטה יותר גבוהה, הם ידעו מה זה כשופים. היה חושד בהם. תראו, מה הדבר? למשל, היה צפרדעים. צפרדעים, הייתה מכה איומה. שלח ערוב ויוכלם, וצפרדע ותשחיתם. לא סתם צפרדע. והוא נכנסים בתוך המים שלהם. בתוך המעיים שלהם, ואוכלים מהמעיים שלהם. כולם נעשו חולי מעיים. רפים נעדים מלא עבודו. כל, הנה פרעו, אכלו לו חלק מהמעיים שלו. וצפרדיה אותם שחיתים, שחיתו אותם. ואני מצרו שרורות, עושים לישון, לא יכולים. כל הזמן צפרדעים בתוך הבטן שלהם, וכחרים. וואח, וואח, וואח. עושה לישון, הוא יכול לישון. אדם לישן שלושה ימים ימות. אי אפשר לסבול. והוא לא יכול. והרשע הזה, שבעה ימים סבל מהצפרדעים. גם במכת דם, בימלא שבעת ימים, אחרי יעקב השם מתי אור. סבו דם שבעה ימים. כדי שיתעמו את הטעם של המכה. לכן הם עוסק יום יומיים. והגיע הצפרדעים, גם כשבעה ימים. זה מלא בקדוש ברוך הוא, זה הרשע, יקרא אתכם, ויגיד לכם שיוציא את הצפרדעים. לכן, זהו להתחבות. אני רוצה לעשות בהם משפט, שיסבלו את זה שבוע ימים. תחבאו, לא זכו לשום מקום. אחרי יום אחד, טוב, קרא את השוטרים שלו, תחפשו לי את אהרון, משה ואהרון, שיצאים את הצדדים. הולכים לחפשיהם, לא מוצאים אותו. משה התחבא באיזה מקום.
לעשות תמונות שלו. כל מי שימצא את זה, יביא לו אותו לפרעו, ייתן לו $100,000 פרס, מי שימצא אותו. אף אחד לא מוצא אותו. ביום השביעי, פתאום משה ואהרון הולכים ברחוב. מבקשים אותם, הקצין משתנה, אתה משה, רוצה אותך אדון פרעה, תבוא תבוא לפרעה. טוב, כן, רוצה אותי איתו. הוא בא לצאת פרעה. אומר לו, פרעה הוא חשדן. אמר, הוא יודע, כמו דקה מ7 ימים, גם ספרדיה 7 ימים. אפילו בלי דבריו, יעוד מעט תלך המכה. לכן אמר לו, מתי יעתי לך? הוא אומר לי, מחר. אני רוצה עוד 24 שעות. למה? הוא רוצה לבחון שזה כשופים. הכשוף הלך, ונגמר. לא צריך את הטובות של משה. הוא אומר לי, מחר, רוצה לסבור עוד 24 שעות? תעשי וואח וואח וואח, טוב, בסדר, כך היה. סבל עוד זיר, מה שעות, וואי וואי וואי. וואי זרת, כן? במחר, אז אמר לו, טוב, תפלל, תפלל. הוא יצחק משה אל השם, על דבר הצפרדעים, שישם את הפרעו, להמשיך לצעוק. בוכן מכה לא כתוב ביצחק, רק פה כתוב, הוא יצחק משה, למה צחק? בשולחן ערוך כתוב, אדם שמתפלל, חייב להשמיע לאוזנו, שישמע אוזנו. והספרדעים, כל הזמן, כולם ביחד, מקהילה, וואח, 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 והוא רוצה להתפלל, צריך להשמיע לאוזנו, אז צעק כדי שישמעו, שמיע לאוזנו. הדבר הספרדעים, זה הדבור שלהם, צעקות שלהם. אז הוא גבר בצעקות שלו, יאללה, אז כדי שכון נתר לו, שמע בקודו. היה שם הספרדעים שעשו קדוש השם. אז אדם, כדי שכון השתבח שמו, ברא בכל בריאותיו, שכל קטן, כל הפחות, לשמור את החיים שלו. מי יותר טופש מהחמור? חמור, טופש, חמור נזק. הוא הולך ורואה פה יש בור. הוא מבין, פה נופנים, אי אפשר לקום. אז הוא עוקף את הדור, הולך. לא הולך ישר, עוקף, יש בור, לא הולך. וכאן הצפרדעים, צפרדע שבדעת, צפור דעה. היא עולה לתנור, רואה שרהבת של התנור. עושים נאפות, היו הופיעים כל אחד בבית שלו. והם עונה למעלה, רואים שרהבת. זרוקי ועשה בדוח התנור. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, בתנוריך ומשאלותיך. עושים ספן מלא בצק, בשביל לאפות אותו. נכנסים בתוך הבצק, נכנסים את הבצק, עושים להם דייסה. ומסרו את עצמם. כשהסקר החוץ שמע למשה רבנו, וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות ומן השדות. והתנורים לא מתו. אלה עשו קדוש השם, נכנסו בתוך השלהבת, שמר אותם בקדוש ברוך הוא. כשבא אליה, אמרו רק באות שרנה, יצאו מהתנור, דרכו על פגרי חבריהם, אלה שהלכו למוטות של, של, של פרעה, מטה, משי, רקמה. אמרו, בחדה משכביך, מהמוטתיך. אלה מתו. ואלה שעברו עליהם, נאכו ליאור. איזה סים שתבח שמו. והישראל רואים את הדברים האלה, מתפלאים. יוסף יודע, תפול בתוך התנור של ההבת. ולא צרף, ואם שלא, לא צרפה. יש השגחה, אפילו על ספרדיה, לא על בן אדם. זה, ספגו אמונה.
למה תדע כי אני ישן בחרב הארץ. עכשיו יש לנו דין. קדושי כל בכור באדם או בבהמה. בהמה, פרות, רחילים, בחר וצאן. כשמתחילות יולדות בן, והוא בכור זכר, הוא קדוש. קדוש, אסור לשחוט אותו. שוחי קדשים בחוץ. אין בית המקדש. מה שהיה בית המקדש, לוקחים את הבכור הזה, הוא קדוש, מביאים את הלב בית המקדש, שוחטים אותו, ואוכלים הבכור אחד הכהנים. אוכלים אותו, קדושה. היום אין לנו בית המקדש. משוחט קורבן בחוץ, חייב קרת. כמו שאוכלים עם הכיפורים. חייב קרת. אז מה עושים? היום כל המשק שלנו יש בו בקר וצאן. אז מה עושים? הבכורות שלהם קדושים. באדם הבהמה. זה קדוש מהבהמה. אז מה לעשות? כמו חכמי ישראל, חכמים, הגמרא בבכורות, דף ג' מספרת. התורה, כתוב בתורה, קדשתי כל בכור, פסח וקורחת בבני ישראל. אם זה של ישראל, זה קדוש. אם יש בו חלק שתלוי לגוי, זה לא קדוש. כל שיש לו חלק הגוי בבהמה הזאת, אז לא קדוש. אז מוכרים את הבהמה, שהיא מבקירה, היא עדיין לא תהיה לילד, מביאים אותה, מביאים את בעלה של הבהמה, קונים בינו בקניה גמור לשלם, ומוכרים את זה לגוי. כמו שעושים מכירת חמץ. איך עושים מכירת גוי? הרבנות. אז זה שליח של הרבנות. הוא הולך במשקים, ממקום למקום. ולוקח קניין מבעל המשק, שהוא מוכר, שנותן לו שליח, שימכור לגוי. ויש להם גוי ידוע, מוכרים לו את ה... זה נעשה חלק של הגוי בתוך הבהמה. כשהיא מטילה את הבחור, זה לא קדוש. קדוש בבני ישראל, זה לא בבני ישראל. חלק הבחור לגוי. כן, וזה תבינו מה מרעשים העולם עלינו שאנחנו עושים שבעית, בחרים אותה לגוי, בחרים קרקעות לגוי. אומרים, לא, אסור, זה הרמה. וזה לא הרמה. הגוי הזה, החרוץ שקנת הבהמה, לא מסתמל עליה ולב, ולא בא אצל היהודי אחר כך, תן לי חלק לבהמה, מחכה אני קניתי. לא עושה כלום, הוא יודע שזה עניין של דת, עניין של תורה, לא יותר. כן, הוא הולך, נגמר. וגם פה, זה הרמה. התורה התירה, וזה דבר דאורייתא, יש בזה קראת, אם לא עושים את זה. לכן, אפילו הכי מותר. מותר לעשות הרמה כזאת, זה כתוב בגמרא. אז למה? למה בשביעי שזה רבנן, לא חושב שמותר להרים? בשביל חיות נפש, החקלאים שאין להם פרנסה אחרת. זה כל הפרנסה שלהם. לכן אנחנו עושים, מוכרים לגוי. לא כן, באמצעות הרבנות. לכל אחד יהיה למכור, אבל מביאים את כל אלה החקלאים, חותמים, עד מכתב שאנחנו ממנים את הרבנות שליח שלנו למכור לגויים. ואז הקרקעות של גויים הם בעים קדושה. ומותר לעבוד בשבית, בשבעית. שבעית זה רבנן.
נחזור לעניין. למה אני מספר לכם את זה? הקדוש ברוך הוא יתנה בפרעו. אני ידע שמהויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובסון. דבר כבד מאוד. כך היה. ואמא עומדת על רגליה, פתאום, הופ, מתה. זה דבר. מכה, מגיפה, עם מה. מה יהודי ש... יש מצריים, אין להם דעת. מאמינים, מה אומר משה רבנו, זה אמת. הם רע, נחו בכל המקות שכזו זה. כל מה שאמר משה אמת. אז פוחדים, יש להם בקר, צאן, רועים בשדה. מה לעשות? באים אצל יהודי. אז אני טובה. תקח חלק מבהמה. יהיה לה חלק של ישראל, אז לא יפגעו בה. אמר לך, מוות לא יפגע בה. היו מוכרים, צדדיהם ליהודים. כמו שאנחנו עושים, מוכרים לגויים, הם מכרו ליהודים. כדי שחלק. למה הוא אמר, מקנה ישראל לא יעמוד דבר. כך היה. כל מי שמכר בהמה שלו, אפילו חלק מהבהמה ליהודי, לא נגע בו הדבר. של חייך. הוא ישלח פרעו, הוא היה רביני במקנה ישראל, לא מת אחד, אין? יש לו חלק יהודי, אין נשאר. כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא טעה את פרעו. פה ראו המכה האחרונה שקראנו בשבת. מכת ברד. והיא ברד, ויש מתקחת מתוך הברד. היה כמו פצצות. בום, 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 בום. היה קולות אלוהים וברד. לא שם קולות. קולות משגעים אותו. הוא היה יושב על הכיסא. כיסא של פרעה היו 70 מדרגות. פתאום בא איזה נפץ אחד, שסמוך לבית שלו, כל הבית שלו רעד. ונפל דגגל מהמדרגות. כמו איזה חבית. חבית חבית ולא בריא. עד הארץ. מה לעשות? נגיד הקולות האלה, בומבות האלה, כשבא שלום משה רבנו, תעשה טובה, ברב מיות קולות אלוהים, הוא ברד. קודם כל הפסיק לי את הקולות. אחר כך הפסיק גם את הברד. הברד לא כל כך פוחד. הוא יושב בונקר כזה, נושא יפה. כמו זה נסראללה. יש לו בוקר, וגמרנו. אבל הקולות, הקולות, מה יכול לעשות? קודם כל תפסיק לי את הקולות. אמר לו טוב, כשתתי מן העיר, ופרוס כפיי אל אדוני, הקולות החדלון, והברד לא יהיה, כמו שאתה רוצה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להטעות את פרעה. ויחדלו הקולות והברד ומותר לו את החרצה. ויחדלו המטר והקולות. הקדים כל כול הפסיק את המטר. אחר כך קולות עדיין נשמע, בום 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 בום. אחר כך כמה דקות, אחר כך... לא כמו שהסכמנו. ויהר פרעה יחדר המטר והברד והקולות. ויסף לחתו. אני הסכמתי עם משה, קודם כל הפסיק קולות. אנחנו הוטעה אותו. אמרנו למשה רבנו, אני התעללתי במצרים, סייקתי עליהם, המשוגעים האלה, המשוגעים האלה. כל זה בשביל, וידעתם כי אני השם. כדי שתבינו, יש השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. וכך כתוב, מכת מכורות, ויחזק מצרים על העם, להם השלחה מן הארץ. הם סבלו הרבה מכות, אחת על השני, טח, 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 טח. סבעו מכות, נמאס להם. אומרים, משל במדרש, כתוב בפסוק בתהילים,
שמח מצרים בצאתם. מצרים למה ישמחו? לא ישמחו. הפסידו עבודים שלהם. אומר, משל, מה הדבר דומה? לאדם אחד, ישבן, שוקל 180 קילו, ויהיה לו חמור, חד זוטר, מסכן, רזים, כמו מקד. והרוסי האיש הזה נסוע לתל אביב, וקודם לא היה תחבורה, תחבורה אחרת. נסיע את חמורים, והרחב על החמור, נסיע נסוע לתל אביב. והולך החמור מסכן, בצער גדול, זה השמן הזה יושב, וכל רגע חושב, איי, מתי יגיע, יתפטר וישמן את זה. מתי יגיע? הנה הגיע לתל אביב, שני שמחים. הוא שמח שהגיע למחשתו, והחמור שמח יותר, שיתפטר וישמן את זה. כך מצרים עם ישראל. מצרים שמנו מכות. ישראל הולכים, חלס, פטרו, עוד איזה מדי, לא ירו עד מכות. ישראל שמחו, חופשים, חרות. בני ישראל עושים ביד רמה. כך הקדוש ברוך הוא צעק בהם. שמעת שמחה היום? שמח מצרים בצדם. השאלה נשאלת. באים מצרים מוכנים מטעון של הקדוש ברוך הוא. אמרו של העולם, אתה רוצה להקנות אמונה לילדים שלך, לעם ישראל, ואדם מה תפגע בנו? אנחנו צריכים לסבול כל המכות האלה, בשביל שעם ישראל שהוא קרוב לך, אתה רוצה שילמדו את האמונה? למה יחשבו לנו? למה יחשבו? מה התשובה? משל, אדם נכבד, עשיר, צדיק, ירא שמיים, עשיר, בעל צדקות, בעל חסדים, חסוך בנים, לא היו לו ילדים. 20 שנה יושב עם אשתו, אין להם ילד. הלך אצל הרב, בכה, אדוני, מה שווה העושר שלי? אין לי ילדים, אין לי זרע. ואין אם אמיתי יורש אותי. אמרנו, הרב, אני אתפלל עליך. אמרו אותו, עשיר צדיק, תומך בתורה, תומך בישיבות. אמרנו, אתפלל עליו. ועליו, כל ליבו, שתבח שמו הקדוש ברוך הוא. רצון יראיו יעשה. רק אחרי כמה ימים, אשתו בהיריון. ברוך השם. ילדה בן. איזה שמחה, איזה חדווה. 20 שנה, לא היה להם בנים, ועכשיו יש להם. עשו ברית מילה, באיזה פאר, באיזה הדר. והרב היה סנדק, הוא התפלל עליהם. הנה, הילד הזה הייתה בעיה, מה היה בעיה? הוא בא להינק מאמא שלו, אמא שלו מסכנה, הבדדים שלה היו צומקים, אין לה חלב, לא אין לה חלב, אבל הוא עשיר. חפש לו מנקת, אישה מנקת, יש לה ילד ויש לה חלב בשפע, נותן לה זכרה, על כל יניקה $10, על כל יניקה, והיא לוקחת אותו, מניקה אותו, עושה שבון, הוא בא משלם לה, בעין טובה. לא עברו 3-4 חודשים, והילד נעלה מאוד. נפל במחלה קשה. באו הרופאים, מטפלים. לא יודעים מה המחלה. והילד הולך ומדרדר מצבו. היה כמעט כפי סעם בינו בין המוות. עד שראו אותו, העיניים שלהם יצאו. וככה זה משקנה. פנה שוב אצל הרב, אדוני הרב, תעזור לי. אבל אני יכול לעזור לך. אבל מה שאומרו הרופאים, תעשה. הרופאים אומרים שצריך שיתנו לו איזה תרופות נגד
רענת קיבה. אבל תרופות חריפות מאוד. אם ייקח את זה הילד, ימות. מהתרופות. אפשר, זה חריף מאוד. מה לעשות? אמר לו, אני מייעץ אותך שהתרופה הזאת, שהיא חריפה מאוד, תיקח אותה מנקת. תן הכסף, תיקח את התרופה הזאת, ייקח את זה, להשפיע בעקיפין על החלב שלה. ואז ינק הילד, לא יבנה לו כל אבן. עצה נפלאה, עצה טובה. בא, מדבר עם הנקת. תראי, כמה שאת רוצה אני אתן לה. תעשי לי את הילד, תקעי את התרופה הזאת, תשתה. לא, התרופה הזאת מרק על הענה. אני לא חייבת. אתן לך כסף, אני לא צריכה את הכסף שלך. אני לא רוצה לשתות רפואות מרוק על הענה בשביל הילד שלך. תחפש מנקת אחרת. מה לעשות? תבע אותה בבית המשפט. הרב דיין, אבי דין, שואל אותו. סלח לי אדוני, תביא לי את הרופאים שלך. תביא את הרופאים. אני שואל אותך, אדוני הרופא, די תינוק, סך הכל מ-4 חודשים. לא ילד שאוכל את דבר. יש דברים שעליהם, יש בהם מקרוב, יש להם כל דברים, חיידקים, אבל זה רק יונק חלב. איך הגיע למצב של הרעלת קיבה? מה יכול להיות הרעלת קיבה? הוא שותה רק חלב. אמר לו, אדוני הרופא, הרופא אומר לו, אדוני הרב, דע לך, כנראה שהמנקת הזאת אכלה דבר שיש בו חיידקים. אלא היא בתור גבר גברתיים התגברה על המחלה. אבל זה מסכן תינוק, צעיר, לקוחות, ועדין מאוד, הקיבה עדינה. כשנק מהחלב, קבל עלת קיבה. אמר פשוט לי את הבעיה. היא הביאה את המחלה, היא תיקח אותה חזרה. חייבת לשתות. כשאני משקיעו אותה בארץ, והיא שני אנשים, עבודאי, תשימו לה את התרופה בתוך הפה שלה, וואו, עכשיו תעניק את הילד. העניקה אותו, וידחי, ניאורי, זה המשל. המצרים האלה קיבלו את ישראל שם, אני ארצי לפניך, וטוב בעיניך שם, אבל ויראו אותנו המצרים, כתוב ויראו לנו, ויראו, עשינו אותנו רעים, כששו את האמונה, הם תששו את האמונה, והם חייבים להחזיר שתי האמונה תהיה לעם ישראל. תכף קבלו את כל המכות האלה, כי אתה שלחתי את ידי, באחותך, ותעמך בדבר, ותקחת מן הארץ. בעבור זאת עמתיך, בעבור אותך את כוחי, ומה ספר שימי בכל הארץ. לכי, כל הדברים האלה, שיש בהם החדרת אמונה, זה שעושים לפסח, לסדר, והגלת לבנך, ומה תספד בעובדי מלך, במלך, ועם המשפחה שלך, אתה עושה את הסדר לחנו איתם, תספר להם, תודיע להם כל דברים, שהאמונה תכניס חזק במוחם, יקבלו את האמונה. הם לא יודעים כל הדברים האלה, מאיפה תבוא להם האמונה? לכי צריך, וידעתם כי אני השם. לא רק הבן שלך ידע כי הוא השם, גם אתה תדע. האדם שמדבר, נכנסים באוזנה. האוזנה שלא שמעות מה שהוא מדבר. רבי סייס ענן פעם אחת, הזמינו אותו, קהל גדול, 1,000 איש.
והזמין אותו שידבר. צריך לדבר. קודם לא היה רמקול. צריך לדבר בכל הכוח. שישמעו אותו, 1,000 איש. אומר, כדאי לי כל הצער. ללכת, להרים קולי ולצעוק. אולי אחד יחזור בו בתשובה. ואותו האחד אני. שישמעו אוזניי מה שאני מדבר. ואז אתחזק בתשובה. זהו. בידעתם כי אני השם. אתה מספר בעוזי בנך ובנך. גם כי תדע שאני השם. יש לי השגחה פרטית לכל אדם ואדם. לתת כל אדם כפי פעשיו. ותן הקדוש ברוך הוא גומן לצדיקים כמעשיהם הטובים. אמרו צדיק כי טוב, כי פירים עליהם יאכלו.